תכף, יולי. עידן, תראה איזה ארוחה עשינו ולא קראתי לך. עדיף לחלק את זה לכמה אתה בצבא עכשיו? שעה סוזניות לקראת שעברת. עידן. חלם. אהלן. שימי את זה על זה. אבל הילדה פה, אני מפחדת. טוב ליולי. איפה שרח? בכסף, הוא יפתח לך גם ולעשה את זה. לא, הוא ממשיך. אנחנו מוותרים לך פעם. רגע, תחכה, מה טעם? אחרי הטעם. בום ביאז' אתה מתכוון לזה? לא יודע. בדרך אצלך. בדרך אצלך. בום ביאז' היום שמעתי את זה, היום רציתי להוריד זה, אמרתי לו. תוריד את זה אחרי זה. מוכנים? למה? יש 3 תקנות מאוד יכולים להתחלפים. טוב, זה יהיה לא להצליח אין. ברוך. איפה נראה? יולי? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. הנרות הללו אנחנו מדליקים על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על ידי כהניך הקדושים בכל 8 ימי החנוכה. נרות הללו קודש ואין לנו זכות להשתמש בהם אלא נראותם בלבד כדי להודות לשמך על ניסיך ונפלאותיך וישועתך. מעוזו ישועתי לך נאה שלך ותמילתי ושם תודה לשמח את החירות שמפניה? איציק, שמפניה? תן לאמא שלי לכוון על הפעמונים, היא מתה, להוריד אותם. חנוכה מתלשנו וגילו בשמחה נמלא את ליבנו לילה ויום סביבותינו יסור סוף מניות נוכל יום לרוב העירו הדליקו שמות חנוכה רבים איזה סירתי על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. עכשיו יוסי חסר כיסא. נר לי נר רוני, למה רוצה? זוהר טוב, אתה רוצה? אבא, נכוונים על הפעמונים. כוון על הפעמון. איזה פעם? זה על יולי. וואו, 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 זה...
גמרנו. חג שמח. איך אתה ידעת? לא הגיש בסף. לא, באמת. ניב, צריך להביא עוד כיסא, בוא בוא. יש למעלה, יש למעלה. אמא, אני לא יושב. חן תביא את זה בסדר. אני לא אשב. לא, אפילו